במהלך הפרסומות הצטרפו אלינו דוקטור אלון סקופ ופרופסור ישראל קפה. שלום לכם. שכיחות המלנומה בישראל הינה השנייה בגובהה בעולם. מעקב צמוד אחרי נקודות חן עשוי להבחן בזמן את המלנומה ולהציל חיים. על טכנולוגיות מתקדמות לגילוי מלנומה יסביר דוקטור אלון סקופ, רופא עור ומומחה לסרטן העור מהמרכז הרפואי שיבא. אז קודם כל תגיד לנו דוקטור סקופ, מה הקשר בין סרטן עור למלנומה? ומה הקשר גם לנקודות חן כמובן? נקודות חן הם ריבוי של תאי הפיגמנט של העור שהוא שפיר. מלנומה הוא ריבוי של תאי הפיגמנט של העור המלנוציטים שהוא ממאיר. הקשר ביניהם הוא שככל שיש לך יותר נקודות חן שפירות, ככה הסיכוי שלך למלנומה הולך ועולה. כלומר, מלנומה זה סרטן של אותן נקודות חן, של אותם תאים שיוצרים את הצבע בעור? זה לא מדויק. 2/3 מהמלנומות מתפתחות מעור תקין, ורק 1/3 מהמלנומות מתפתחות מנקודות חן קיימות. אבל נקודות חן מהוות מרקר, סמן בשבילנו, לדעת מה מידת הסיכון שלך. כשאתה מתפשט, ואני רואה הרבה נקודות חן, אני יודע שאתה בסיכון גבוה יותר למלנומה, בין אם ב1/3 מהמקרים מאחד מנקודות החן האלה, ובין אם ב2/3 מהמקרים ממקום אחר בעור. כלומר, מעקב אחרי נקודות חן הוא טיפול מונע לסרטן עור מסוג מלנומה. כן, בהחלט. איך היו בעבר בודקים נקודות חן? אנחנו עדיין משתמשים באותה שיטה. השיטה הבסיסית היא להפשיט את החולה בצורה מלאה, לבדוק אותו בחדר מואר היטב, ולבדוק בכל הגוף, מכף רגל ועד ראש, כאשר אנחנו שמים לב לנקודות שנראות שונות מנקודות אחרות, נקודות שנראות שחורות יותר, גדולות יותר, או קטנות ואדומות ושונות מכל השאר. אנחנו מסתכלים כמה נקודות חן יש לו, ושואלים אותו האם יש משהו שהשתנה, גדל, מדאיג אותך. כלומר, אחד הקריטריונים החשובים זה שינוי בנקודת חן. נכון. אנחנו יודעים ששני הקריטריונים היום הכי חשובים זה נקודת חן שמשתנה עם הזמן, חדשה, או שנראה שהיא הולכת וגדלה, משנה צבע, צורה. והקריטריון השני, נקודה שלא נראית כמו שאר הנקודות שלך. אנשים יודעים לייצר כמות מסוימת של נקודות חן עם תבנית מסוימת, ואם משהו שובר את התבנית, סימן שצריך לשים לב אליו. אבל בגיל מסוים נוספות נקודות חן, נכון? נכון. זאת אומרת, אנחנו יודעים שעם הילדות מספר נקודות חן עולה, מגיעים לגיל מסוים, נגיד סביב 40, ואז מתחיל מספר נקודות חן לרדת. כשאנחנו מבוגרים יותר, מספר נקודות חן שלנו נמוכות יותר מה שהיינו בשיא הנקודות. יש מכשיר שנקרא דרמוסקופ, נכון? כן. מה המכשיר הזה שהבאת איתך? מה שלמדנו זה כשאנחנו מסתכלים על האור דרך עין, מה שנקרא בלתי מזוינת, יש דברים, פרטים שאנחנו לא מצליחים לראות בגלל מבנה האור. האור מחזיר הרבה מהאור החיצוני החוצה. המכשיר הזה עוזר לנו להתגבר על המגבלה הזאת באמצעות טריק אופטי, הגדלה ומקור תאורה. אנחנו יכולים להסתכל על נקודות בתוך האור, ואז אנחנו רואים פרטים, צבעים, תבניות שלא ראינו בעין הרגילה. תכף אנחנו נראה איפה אפשר. לכל רופא, רק שנייה אחת, איפה אנחנו מדליקים אותו? כן, בצד שם יש כפתור. יש פה. לכל רופא עור יש את זה? השאיפה שלנו שלכל רופא עור יהיה את זה, היום יותר ויותר רופא עור יש את זה, ולמעשה השאיפה שלנו שכמעט לכל רופא יהיה את זה, כל רופא שבודק חולים וחשוף לבדיקת העור, אנחנו היינו רוצים לראות את המכשיר הזה משמש כמו סטטוסקופ. בסך הכל זה מכשיר נייד, כן. שמוכיח את עצמו, ואפשר ללמוד את זה, זה לא לימוד טריוויאלי, אבל בהכשרה נכונה, כל רופא יכול ללמוד להשתמש במכשיר הזה. עכשיו, אם אתה רואה נקודת חן חשודה, אתה עם זה יכול לדעת בסבירות יותר גדולה, אם אכן עד כמה היא חשודה, ואם היא גם שפירה, כלומר, אם החשד יורד. נכון מאוד. מה הם הקריטריונים של נקודת חן לא חשודה? הגודל, יש כמה קריטריונים שהזכרת אותם בין הדברים, אבל אולי תחזור עליהם אחד אחרי השני. אוקיי, אז הקריטריונים שהיינו רוצים לראות זה נקודה שהיא לא גדולה, אנחנו מדברים עד 5 מילימטר, נקודה שהיא הומוגנית בצבע שלה ככל שניתן, נקודה שהיא סימטרית בקונטור שלה, נקודה שדומה לנקודות החן אחרות אצל החולה. זה בבדיקה הרגילה. בבדיקה הדרמוסקופית אנחנו מנסים לראות תבניות, אנחנו הגדרנו 10 תבניות של נקודות חן, שהן התבניות התקינות. אנחנו רואים חריגה מהתבנית הזאת, אנחנו מתחילים לדאוג. אנחנו היינו רוצים לראות פיזור סימטרי של צבעים ותבניות בתוך הנקודה שאנחנו מגדילים עם המכשיר הזה, הדרמוסקופ. עכשיו, זה מכשיר קטן. יש גם מכשיר ענק, נכון? הוא נקרא מיקרוסקופ קונפוקלי? כן. מהו מיקרוסקופ קונפוקלי? מיקרוסקופ קונפוקלי זה מכשיר חדש מאוד. משהו ממש טכנולוגיה מתקדמת. של המאה ה-21 פלוס, כן. שבו אנחנו יכולים לעשות ביופסיה וירטואלית, אופטית. במקום לחתוך את האור, אנחנו
משתמשים באור בטווח אינפרה אדום בעוצמה נמוכה, אנחנו יכולים אפילו לראות, תכף אנחנו נראה את זה. אנחנו שמים מכשיר על האור, ואנחנו מאירים אלומת אור לתוך האור. כלומר, מחדירים אור בעוצמה חזקה לתוך האור. בעוצמה נמוכה. בעוצמה נמוכה. ולשכבות שטחיות, ומה שחוזר, אנחנו רואים על המסך כתמונות. למעשה זה כמו טכנולוגיות אולטרסאונד, רק שבמקום שמע, במקום קול, במקום גלי קול יהיה גלי אור. משתמשים באור, ובמקום רזולוציה נמוכה, אנחנו רואים רזולוציה תאית. ממש יכולים לראות מאיזה תאים הנגע הזה מורכב, ולפי התבניות של התאים להחליט האם זה נגע שפיר או ממיר, וכל זה בלי לחתוך את האור ולעשות שום דבר. זאת כאילו ביופסיה, בלי לעשות ביופסיה. ביופסיה וירטואלית. במקום לחתוך את האור ולהסתכל עליו במיקרוסקופ, אתה עם המכשיר הזה מגדיל את האור במקום שלו. נכון מאוד. זה המכשיר, נכון? כן, זה המיקרוסקופ הקונפוקלי. מצד שמאל אנחנו רואים את תחנת ההדמיה. היא כוללת זרוע עם מיקרוסקופ, הזרוע הלבנה הזאת. כן. ואת מסך המחשב שבו אנחנו רואים את התמונות. וכאן, בצד ימין, אנחנו רואים את היד של החולה, שבה יש נקודת חן שהיא חשודה. אנחנו מצמידים איזושהי טבעת שמקבעת את המיקרוסקופ, ומתחילים להצמיד את המיקרוסקופ ולסרוק את האור. בואו נראה עוד כמה תמונות שהבאת לנו. זה תמונה דרמוסקופית. מצד שמאל, התמונה הקלינית. כמו שאנחנו רואים בתמונה הקלינית, הנגע לא משדר לנו הרבה סיגנל. אנחנו רואים שנגע קטן וחום. אבל כשמגדילים אותו עם הדרמוסקופ, מה שאנחנו רואים שבעצם הוא מורכב מרשת. רשת עדינה. הצבעים הם בפיזור סימטרי, והרשת היא פיזור סימטרי. זה תבנית קלאסית שפירה. אני רואה דבר כזה, אני עובר הלאה. אוקיי, בואו נראה תמונה נוספת. פה הבאתי תמונה של מלנומה. פה לא צריך דרמוסקופ בשביל להבחן את המלנומה הזאת. אנחנו רואים שהיא גדולה. פה אפילו אני יכול להבחן אותה. אנחנו רואים שהיא לא סימטרית. אנחנו רואים שיש מספר צבעים. מה שהדרמוסקופ פה מוסיף לנו זה איזה צבעים בדיוק. אנחנו רואים שחור וכחול בצד שמאל. אנחנו רואים ורוד ולבן בצד ימין. אנחנו רואים שהפיזור הוא לא סימטרי. אנחנו רואים שכל הנקודה עצמה היא לא סימטרית, וזה תבנית קלאסית של ממהירות. הלאה, מה עוד תמונה אחת? אבל פה אני מראה לכם שדרמוסקופ, יש מצד שמאל, אנחנו רואים נקודה, לי קשה להחליט אם היא שפירה או ממירה. מצד אחד ורודה, מצד שני, ואולי שונה מנקודות אחרות של החולה, ולכן תפס לנו את העין. מצד שני, לא גדולה, היא נראית יחסית סימטרית, אבל בדרמוסקופיה, מה שאנחנו רואים, שיש סיגנל ורוד ולבן בצד העליון והשמאלי. למעלה של סיגנל הוורוד ולבן, הוורוד מייצג ריבוי של כלי דם, והלבן מייצג ריבוי של קולגן, וזה למעשה מה שהגידול גורם לאור מתחתיו, את המצע שיגרום לו לחדירה. יותר כלי דם שיספקו לו את האנרגיה שהוא צריך, וקולגן שמנחה אותו לחדור לתוך העומק. כשאני רואה דבר כזה אני מאוד מודאג, ולמעשה זה משהו שתיארנו, והיום רופאים משתמשים בו, לאבחן מלנומה מוקדם מאוד, גם שהיא... בשלבים מאוד מאוד התחלתיים. מאוד מאוד התחלתיים. פה אני מראה את הצילום הדיגיטלי על כלל גלופי. זה נעשה בטכניקה סטנדרטית. כל אזורי האור מצולמים בצורה סטנדרטית בתאורה אחידה, ויכולים לקבל מידע עדכני לגבי פיזור הנקודות באור. עכשיו, זה משמש לנו כבסיס להמשך המעקב אחר כך. כשהחולה חוזר שוב, אני מעמיד אותו ליד המסך, באותן תנוחות, אני יכול להגדיל כל תמונה כזאת, להגדיל למסך מלא, ואז אני מסתכל מפת הכוכבים הבסיסית, לעומת מפת הכוכבים על הגב שלו, האם יש שינויים בנקודות החן. אני מבין שפה רואים רק את החלק העליון, אבל הצילומים הם לכל חלקי הגוף. מסיבות צניעות. ודאי, גם בחלקים התחתונים וגם ברגליים. נכון. פה אנחנו רואים באמת איך זה נעשה שימוש בזה. בצד שמאל אני רואה נקודה שיכולה להיות נקודת חן קצת גדולה, חומה, יחסית אחידה. כשהוא בא לביקורת חוזרת אני רואה שפתאום היא השתנתה. נקודות אחרות שלו לא השתנו, וזאת היא הפכה גדולה יותר וכהה יותר ועם כמה גוונים. כשאני רואה דבר כזה, דינמיקה בגודל ובצבעי ובצורה, אני מאוד מודאג, וזה אכן הייתה מלנומה. כלומר, מה שאנחנו רואים בצד שמאל, זאת נקודה שלכאורה נראית כמו נקודת חן רגילה. לכאורה, המלנומה מתחפשת. היא מתחפשת לנקודת חן רגילה, ובצד שמאל זה מה שקרה אחרי כמה זמן, מה היה ההבדל בין הבדיקה הראשונה לבדיקה השנייה? כשנה. כלומר, במשך שנה, מדבר שנראה, לא היה, אבל נראה שפיר, כאן חד משמעית מדובר בגידול ממאיר. נכון. מה עוד? רק נגיד מלנומה זה סרטן מאוד מאוד אלים. מלנומה זה אחד הסרטנים הכי אלימים, הוא יכול לשלוח גורות לכל איבר בגוף, והיתרון פה שאפשר לגלות אותו מוקדם, הוא מתחיל על האור ברוב המקרים. רואים אותו, זה גידול שאפשר לראות אותו בעין של הרופא. נכון מאוד. ושל החולה. נכון מאוד. מה אנחנו רואים כאן? זה תמונה של המיקרוסקופ הקונפוקלי. אנחנו רואים מצד שמאל תמונה מנקודת חן שפירה, ומצד שמאל ממלנומה ממאירה. בנקודת החן כל עיגול כזה לבן מצד שמאל זה תא אחד בודד. אנחנו רואים שהתאים מסתדרים כמחרוזות סביב הדרמיס, סביב איפה שיש את כלי הדם, והתאים אחידים בגודלם, קטנים מאוד, סך הכל תמונה של משהו מסודר. מצד ימין אנחנו רואים עוד פעם, תאים זה העיגולים, הטבעות הלבנות האלה, אנחנו רואים שהתאים צפופים מאוד. הטבעות נמחקו על ידי הפרוליפרציה, הסגסוג הזה של התאים הממאירים. הם צפופים, הם שונים בגודל אחד מהשני. האזור השחור בתוך הטבעת זה הגרעין של התא.
הגרעינים גדולים יותר ממה שמותר. למעשה אני רואה מבחינה פתולוגית פה, איך יראה... כלומר, אתה רואה את זה בדיוק כמו שרואים במיקרוסקופ, זה העניין. למעט זה שזה כרגע שחור לבן. כן, אבל אתה יכול לראות כמו שרואים את זה במיקרוסקופ, ממש מקבל איזושהי כמו אינדיקציה. ביופסיה. כלומר, אם אני הייתי רואה את זה ולא הייתי מכיר את המכשיר, הייתי אומר זאת ביופסיה שנלקחה ונצבעה בשחור לבן. נכון. הבדיקות האלה כלולות בסל הבריאות, דרך אגב? לא. והן נמצאות בכל בית חולים? כנראה שלא. לא. חלק מהטכנולוגיות קיימות בכל בית חולים, למשל, לא בכל בית חולים, אבל בחלק מבתי החולים, למשל, דרמוסקופ, אנחנו נשים שיהיה כמה שיותר בבתי חולים ובקהילה. הצילום הכלל גופי נמצא במרפאות סלקטיביות בבתי חולים ובחלק מהמרפאות בקהילה. הדרמוסקופ הקונפוקלי כרגע נמצא... זה בכל בית, אצל כל דרמטולוג. בכל בית של דרמטולוג. נמצא במרכזים ייחודיים בעולם למעשה, והולך ומתפשט, אבל עדיין משהו מאוד אקסקלוסיבי, וכמובן טכנולוגיה יקרה מאוד, שדורשת מומחיות בפירוש שלה. איזה חולה כן מקבל את הבדיקות האלה? תראה, היום כלומר, היום עדיין שולחים לביופסיות אם יש טכנולוגיה כזאת, או בית חולים אחד יכול להפנות לבית חולים אחר לעשות את הבדיקה? א', כן, אפשר להפנות מבית חולים לבית חולים. דבר שני, כמובן שאנחנו עושים את הביופסיות במקרים שאנחנו חושבים על משהו חשוד, כי זה עדיין לא מחליף את זה. דרך אגב, יש מחשבה בעתיד שנראה את זה במיקרוסקופ במוד הבחנתי, ואז נעבור למוד של לייזר שיורה והורג את הגידול. זה גם מחשבות למדע בדיוני. אבל היום זה לא כלול בסל הבריאות. הדרמוסקופיה, אני לפחות עושה אותה כמעט בכל חולה שבא אליי, כי זה מכשיר שאני משתמש בו באופן רוטיני. הצילום והמיקרוסקופ הקונפוקלי עדיין נעשים בעלות מטעם החולה. המיקרוסקופ הקונפוקלי כרגע אנחנו לא גובים על זה כסף, על השירות הזה, בגלל שזה משהו מאוד חדש, ואנחנו... מנסים אותו ומתרגלים אותו. למעשה הוא כבר מאושר ברמות מה שנקרא FDA וכולי, אבל אנחנו עדיין עוד לא תמחרנו את זה ונכנסנו את זה לשירות מסחרי, אבל הצילומים בהחלט גובים על זה כסף. עד כמה המטופל צריך להיות אחראי לגבי הטיפול, לגבי הבדיקות שלו, לגבי בדיקות אור, ומה חשוב שהמטופל ישים לב, כי אנחנו יודעים שזאת מחלה קשה, זה בניגוד לסרטני העור האחרים, זאת המחלה הכי קשה אולי שקיימת בעור, ומה האחריות של החולה? איך אפשר להביא למודעות של הצופים שלנו שהם צריכים לדאוג לבריאות של עצמם כשמדובר במלנומות? אני חושב שזו נקודה קריטית מה שאמרת עכשיו. אנחנו למדנו שהמטופל הוא שותף פעיל בכל נושא אבחון המלנומה. למעשה, מחקרים מראים ש70% מהמלנומות, החולה או מישהו קרוב אליו מביא את זה לתשומת הלב, ולא הוא פעם ראשונה מגלה את זה אצל הרופא. לכן הגישה של אני לא מסתכל, אני הולך לרופא פעם שנה שהוא ימצא לי, היא גישה נכונה, אתה מפספס 70% מהיכולת שלך לאבחן. אנחנו רוצים שהמטופלים ייבדקו, אם אפשר, כל חודש, ואם ככל שהתדירות גבוהה יותר, טוב יותר, יבדקו את כל גופם, ויראו באופן גס, האם יש משהו שנראה שונה, האם יש משהו שהם לא זוכרים, האם יש משהו שמרגיש אחרת מנקודות אחרות. וכשהם שמים לב לדבר כזה, לא לחכות לרוץ מיד לרופא. ללכת לרופא ולבקש לבדוק באמצעים האלה. תודה רבה לדוקטור אלון סקופ, וכעת נעבור לנושא הבא.